יליד ארגנטינה. ארגנטינה. נולדתי בעיר שקוראים לה מנדוסה, והלכתי ללמוד פיסול וקרמיקה בן 13. עם מי שהיה נחשב באותה תקופה, גדול הפסלים הארגנטינאי, ממוצא איטלקי, בשם ליברו באדי. והוא די הדריך אותי, הכניס אותי לתלם, נתן לי עקרונות לא של פיסול, אלא עקרונות אנושיים, אומנותיים ופילוסופיים. אין לי השכלה פורמלית של ציור. זאת אומרת, לא למדתי צבע, לא למדתי לצייר. הסתכלתי על כל מה שזז בתחום האומנות. זאת אומרת, מרמברנט ופיקאסו וקרוואג'ו ופרנק סטלה ומטיס, מכל אחד מהאנשים הענקים האלה לקחתי משהו, למדתי משהו, זאת אומרת, מתוך התבוננות. אני עליתי לישראל ב-1961, הייתי בן 20. ישר הלכתי לקיבוץ קרמיה, ושם גרתי 20 שנה. פריצת הדרך הייתה בשנת 87. אני המצאתי טכניקה שנקראת סוף פרינטי, שזו טכניקה מאוד מעניינת. מעין ציורים רכים, עשויים בטכניקה מאוד מוזרה, מאוד מיוחדת, הייתי היחידי שעבד בה בכל העולם במשך הרבה שנים. הווינטוס נולד מהרעיון שאדם מסתקרן לראות דרך חלונות. ודרך החלון הזה רואים החוצה כל מיני דברים. מה שמעניין אותי זה לחקור ולמצוא טכניקות שונות כל הזמן, בחומרים שונים, ואני לא רק שלא מפחד, אני מאוד אוהב לעשות טכניקות חדשות ושונות. האינספירציה באה, המוזה באה תוך כדי עבודה. זאת אומרת, היא צומחת מתוך הנייר, או מתוך הקנבס. היא לא כאילו בראש שלי, ואז אני בא ושם אותה. זה בדיוק הפוך. במקורות זה הכל, הכל. הילדים, הנכדים, האישה, הנשים ברחוב, העצים, השמיים, סרטים שראיתי, ספרים שראיתי. המוזה זה מיליוני דברים ביחד. מה שאני מייצר, או מה שאני יוצר, אלה דברים מלאי אופטימיות ויופי. זהו, פשוט מאוד, ממש פשוט.